אותך? יאללה, קדימה. וואה, לידור, איזה סלטות אתה עושה, אה? פשי! וואו! איזה צילום, איזה יפה. יאללה, נו, תעשה עוד. זה מצחיק. רציתי לעשות סלטה באוויר. יפה. נזהר, אבל שלא תעקם את היד לידור, בסדר? יפה. איזה גלגליונים אתה עושה, אה? דובה. יפה. לא, לידור, אני לא רוצה שאתה תצעוק, לא. יאללה, מספיק?